ברגע שרואים את זה, מבינים שהמערכת המשפטית היא לא עוצרת, כי כשרוצים משהו, אז מצליחים להעביר את העניין הזה גם דרך המערכת המשפטית. וכשאני רואה את משפחת ישראלי באופרה, אני אומר לעצמי, איך כאילו בנושא הגז הצליחו להקם את כולם, את כולם, כולל את כולם, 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 ולהביא שם פתרון מבחינת מה שרצו. ומשפחת ישראלי, על הדבר הכל כך פשוט הזה של לבנות להם שם החדר, לא מצליחים לעשות את זה. אז אני אומר לעצמי, פשוט לא רוצים מספיק. זאת אומרת, פה רצו מאוד, פה לא רוצים מספיק.